סדרת נוטרישס החדשה כוללת שני מוצרים לניקוי והכנת האור. הראשון הוא קצף ניקוי 2-in-1, המשמש גם לניקוי יומיומי של האור, בוקר וערב, וגם כמסכת טיהור שבועית. הוא משחרר נקבוביות סתומות ומפחית מראה של ראשים שחורים. הוא מצמצם עודפי שומן, מנקה את האור ביסודיות ומשאיר אותו רך, חלק ורענן ואינו מיובש. הוא כולל 97% רכיבים ממקורות טבעיים. ניתן להשתמש בו פעם בשבוע גם כמסכה לטיהור עמוק, בדקה אחת פעם בשבוע. המוצר השני הוא תחליב לחות מימי, מי פנים טיפוליים שמרגיעים, מאזנים ומכינים את האור ללחות. הם מפחיתים את מראה הנקבוביות והשמנוניות, מחזקים את מחסום הלחות של האור, מעניקים זוהר ומפחיתים אדמומיות. הפורמולה עשויה מ-95% רכיבים טבעיים בלבד. הוראות השימוש הם כמובן בשלב הראשון שטיפת הפנים עם קצף הניקוי, ובשלב השני נשתמש בתחליב הלחות המימי. ניתן להשתמש בו באמצעות צמר גפן ולנקות את הפנים כמו מי פנים רגילים, או בעזרת הידיים. שופכים כמה טיפות על הידיים, מחממים ומצמידים אל הפנים עד לספיגה מלאה. לאחר ספיגת התחליב אפשר לעבור לקרם הלחות או לסרום.